נפלתי על מישהו הרס בית דלולו פורטנייט. יעל? וואו וואי, קומן מן. ביי ביי. לבן זונה הכוסים עם אמא שלך. הוא היה ישראלי! אמא שלך, תמות! נמות ולא נתגייס! תשמע לי טוב טוב, המסכן הפגע מטומטם ישמוזי. תסתכל עליה מטומטם, המפגע מטומטם ישמוזי, עוזי. ראיתי אותך יפות, רק פלסטין! נפגשנו אחרי זה בלובי. איפה הוא? שאלת אותי, אתה יודע. אחי, כי בהתחלה לא חשבתי שאתה ישראלי. שמעתי משהו אבל אמרתי טוב, זה כנראה פולנית, לא יודע, סרבית. ואז איך שאמרת ביי ביי, שמעתי את המבטא הישראלית, הכי ישראלית ששמעתי בחיים שלי. אני ישראלי, שתהיה אתה בריא. צרפתי? לא, צרפתי בונג'ור מסריח. מוסייר. בטח, בונג'ור מסיים. בונג'ור מוסייר. טוב, אז למה הוספת אותי, אחינו? סתם אחי, שלא תרגיש רע אחי. תעזוב אותו, אל תוציא. הכל סינן. עזוב, אל תתייחס אליהם, זה המשתמש שלי. הם נוגעים במשתמש שלי, אז אל תתייחס אליהם. מי זה זוהר? אוקיי. סתם 0-1. בוא, למה אתה מדבר ככה? אין לך... כן, אני גבר. אז זה פשוט עצבים. בוא נתן, איפה חלק כזה שלי? טוב אחי, אני לא אוכל לך לשחק. טוב, ביי. ביי. ביי, סתום את הפה.